לפי החוק, כל מוסד במדינת ישראל הוא תחת פיקוח, אסור להיות בו הסתה. אני בזמנו הגשתי כמה תלונות, חלק מאז שר החינוך דאז, יואב גלנט, על אחד מהם הוא הוציא צו סגירה, אבל הפעילות הזאת לא מתבצעה דרך קבע, וההסתה היא דווקא כן מתבצעה דרך קבע, זה לגבי 20 אלף אלו. לגבי מה שאת אומרת, המאה אלף איש, המאה אלף תלמידים האחרים, יש 13%, 15% היום בתוכנית הלימודים הישראלית, חלקם רק מבתי ספר, מכיתה א' ב' שמתחילים, כל השאר, 85 אלף תלמידים, קמים בבוקר לאותה תוכנית. אם יש מסקנה אחת מהאירוע שעברנו, אחת, הראשונה היא קודם כל, היא התרבות, הרי לא נתנו להם רק רובים, נתנו להם מדינה, כלומר נתנו להם כלי חינוך ותרבות. ויש לנו היום ברצועת עזה, וזה נכון גם למזרח ירושלים וגם לרשות הפלסטינית באזורים אחרים, אבל בואו נדבר על רצועת עזה, הרגע עברנו את זה. הם לומדים את אותם תכנים. יש מיליון נקודה, עזבו את ה-30,000 מחבלי חמאס. אנחנו באירוע של 1.8 מיליון, 1.9 מיליון אנשים, שכשהם פגשו אישה יהודייה בעוטף עזה, בכפר עזה, בבארי, הם לא פגשו בן אדם. תעברו על הספרי לימוד, הם לא פגשו בן אדם. הם פגשו בהמה שראוי לאנוס אותה, וראוי לעקור לה את האיברים, וראוי לעקור לילדים את העיניים, כמו שהם עשו, כל מי שהיה בשורה ראה את זה. והם עשו את זה על בסיס חומר הלימוד, על בסיס החדית'ים המפורסמים של צחיח אסלאם, כל התיאורים של אל טברי, הם עשו את זה על בסיס חומר הלימוד שנשנה שם פעם אחר פעם. אם אנחנו לא נשנה, עכשיו אנחנו באירוע, לא יודע, נניח ש... מה שמך? סמי. מפקד, נניח שאתה אחרי רצועת עזה, עזוב משטרה וצבא, יש לך בעיה קודם כל עם 2 מיליון איש שגדלו לחינוך של ג'נוסייד, של השמדת ישראל, שהאמנה שלהם היחידה, החלק הראשון חס עליהן בנה להשמדת ישראל, זה החדיס הזה מצחיח אסלאם, בוא היהודי, עבד אללה, מאחורי האבן, קופים וחזרים, על זה הם גדלו, זה תודעה, זה ילדים, זה נוער, אז אם זה קורה גם במזרח ירושלים, אז נתחיל בזה, מה שנקרא, נתחיל פה קרוב אלינו. אז אני אומר את זה ביחס ל... אם את הזכרת, חברת הכנסת סון הר מלך, את הפעם הקודמת. 20,000 תלמידים באונר"א, הסתה קבועה, כולל דרבון מעשי, לא הסתה בתיאוריה.